הייתי בפריז וגם ברומא, ראיתי את שבעת פלאי תבל, בקוטב הצפוני וגם דרומה, אך אין מקום כמו ארץ ישראל. וכמו גלויות של נוף יפות, תמונות בזיכרוני עפות, כמו בעד עדשה של מצלמה, בתרמילי אותן אסע לכל מקום בכל מסע, קטעי פסיפס מתוך תמונה שלמה. שלום לך ארץ נהדרת, עבדך הדל נושא לך שיר מזמור, גם אם לעתים נודד אני על דרך, מה טוב לנדוד אך טוב יותר לחזור. צריכי המגדלים בירושלים, בסמטאות השוק הצבעוני, גגות הרעפים של גבעתיים. דובי היקר, מזל טוב בהגיעך לגבורות. אנחנו מאחלים לך הרבה בריאות, הרבה נחת מהשבט הנפלא שיצרתם, והמשך עשייה ברוכה עד 120. מזל טוב אחי הגדול והגיבור, בהגיעך לגבורות, יום הולדת שמח. ביום מיוחד זה אני מאחל לך עוד שנים רבות של בריאות טובה, טיולים מרתקים, רגעים קטנים ומאושרים, ואהבה גדולה שתמשיך ללוות אותך בכל דרך שתבחר. אוהבים אותך, חוי וחיים, אחותך קטנה. כל טוב. שלום, כאן שמוליק ויהודית. לדוב היקר והאהוב, מזל טוב ליום ההולדת 80. איזה מספר מרשים, אבל מי סופר כשאתה נשאר צעיר ברוח ובחיוך. אנחנו מאחלים לך בריאות טובה, שמחת חיים, שלווה וזמן איכות עם כל מי שאתה אוהב. שתמשיך להאיר את הסביבה שלך כמו תמיד עם ההומור, החוכמה והלב הענק שלך. אוהבים אותך מאוד, מאחלים רק טוב ותחגוג בסטייל מזל טוב. אם יפחדו שלא תיפתחו, זה יבוא עם הזמן. יש דברים מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. דוב היקר, אנחנו רוצים לאחל לך המון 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 מזל טוב. זה מרגיש כאילו אנחנו חוגגים את השנים, כי אנחנו באמת מרגישים שאנחנו מחוברים ככה לעומק. אוהבים אותך המון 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 המון. מאחלים לך עוד המשך של המון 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 עשייה. אתה ואמא ככה התחלתם אפילו קצת לטייל, לעשות דברים טובים ביחד, ואנחנו מאוד מאוד מאושרים על הרגעים היפים שלכם ביחד. מאחלים לכם, ואנחנו עוד נעשה גם המון דברים ביחד, זאת רק ההתחלה, כן? אז מאחלים לכם באמת, מאחלים לך המון המון מזל טוב, המון אהבה מאיתנו, נשיקות, ואנחנו... בריאות. בריאות, בריאות, הכי חשוב. וגם לשנה הבאה. וגם לשנה הבאה. ונשאיר לו שיר קצר. יום יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת לדוב. מזל טוב. היי דוב, מזל טוב לגיל 80, גיל גבורות, וזה נהדר, אבל אתה תמיד תישאר לנצח צעיר. אני מאחל לך עד 120 כמו 20. אני מאחלת לך שיהיה לך נחת מהילדים, ויש לך נחת מהילדים. אני מאחלת לך נחת מהנכדים, ויש לך נחת מהנכדים. הם אוהבים אותך מאוד, אתה אוהב אותם מאוד, ואני רואה כל פעם שמכל פגישה שאתה מסיים את הפגישה, כמה אתה מאושר וכמה זה עושה לך שמחה בלב. אתה סבא מדהים,
אתה איש מדהים, עם הרבה עשייה, עם הרבה אהבה, עם הרבה נתינה. ושמחתי לפגוש בן אדם כמוך. אני מאושרת שיש לי בן זוג כמוך. אני מאחלת לשנינו עוד הרבה שנים יפות של בריאות, של עשייה והנאה ונחת מכל הסובבים אותנו. אוהבת מתי. לך אחד כמו אבז הבר שחולף בשמי הערב, הוא טס בראש החץ, לא נרתע מן המרחק, והאינסטינקט מראה ובורא לו את הדרך. מה שהוא בך יאמר לך המשך לדרכך. כן, אבא אהוב יקר, 80 זה חתיכת מספר, אבל הלוואי שאני אהיה כמוך בגיל הזה, עם אותם אנרגיות, עם אותה תשוקה, עם אותה עשייה, עם אותם חברים, עם אותם משפחה ועם אותה אהבה. אז אבא, אנחנו רוצים להחזיר לך במעט מהאהבה שאתה נותן לנו. ואני רוצה להגיד לך בימים אלו שאני מעריכה את החוזק שלך, גם בימים טובים, אבל גם בימים פחות טובים, ואת היכולת שלך לקום ולצמוח ולאהוב את החיים ולאהוב אותנו. אני אוהבת אותך הכי בעולם. גם אני וגם אילן שממהן להצטלם. לדוב היקר, שפע ברכות, 80 שנה זה לא צחוק, שיהיו עוד הרבה נופשים, הרבה טיולים, הרבה ערק, והמון מזל טוב. אל תכעס, לך תמיד, לך אחד. מזל טוב סבא דוב. סבא שלי, רצינו לאחל לך לכבוד יום הולדת 80 המון בריאות והמון אושר. שתמיד תמשיך להיות כזה שמח ושנראה אותך עוד המון. אז להמון בילויים משותפים נוספים, ועוד המון לחיימים וכוסות יין. אוהבים אותך בלי סוף. מזל טוב. סבא דוב, רצינו לאחל לך המון מזל טוב ויום הולדת שמח. יום הולדת 80 זה יום הולדת מאוד מיוחד, ורצינו לאחל לך את כל הטוב שבעולם. שנמשיך לבלות ולחגוג בחופשות ובארוחות משפחתיות. ובכל יום הולדת נלך לאכול באגנדיר. המון מזל טוב. אוהבים המון. אבא יקר, המון מזל טוב ליום הולדת 80. ויום הולדת 80 זה מעורר הרבה מחשבות. חשבתי לאחרונה, ככה בימים האחרונים לקראת הנופש שאנחנו הולכים לעשות ביחד, על כברת הדרך מאוד ארוכה וגדולה, ודברים שאני קיבלתי ושאני מודה עליהם מאוד ושאני גאה בהם מאוד. הידיים הטובות שלך, שהורשת גם לי, יצירות שאני עושה כמו המטבח הזה, ועוד דברים שקיבלתי את הכישורים ממך, דברים שאני עושה, דברים שאני מאוד שמח עליהם, על היכולת ועל החשיבה לעשות אותם, ואפילו ממשיך דרכך במשטרה. אתה היית שוטר מתנדב במשך הרבה שנים, וגם אני היום כבר די הרבה שנים מתנדב במשטרה, ועכשיו גם בכיתת הכוננות, ואני ככה מרגיש שיש בינינו חיבור בדברים האלה, גם של העשייה, אם זה הנגרות ודברים שאני עושה בבית ודברים שאני ככה מחליף בעלי מקצוע ועושה בעצמי, ומאוד שמח על זה, וגם השירות במשטרה שהוא מאוד חשוב, הוא מאוד ערכי גם, מעבר רק להתנדבות, יש בזה גם משהו שהוא מלא ערכים,
וזה דברים שאני מוקיר לך תודה עליהם, ושמח שקיבלתי אותם ממך. אתה בהחלט השראה ומקור לדוגמה לדברים האלה. אז זהו, אז גיל 80 ועם הולדת 80 זה הזדמנות גם להגיד תודה על כל הדברים האלה, ולברך בהמשך הצלחה בדרך, שיהיו חיים טובים ונחת מכולנו, ואוהב אותך מאוד. אז המון מזל טוב, יום הולדת שמח. דוב היקר, המון מזל טוב, הולדת 80, לא סתם הגעת לנצח. אני מאחלת לך שתישאר צעיר לנצח, שתמשיך לכבוש בסדר העולם, שתמשיך להיות אדם פעיל, יושב ראש ועד גבעים, שעושה, פועל ומפיק אירועים מדהימים. באמת שאפו גדול לך. תמשיך לטייל בעולם, ליהנות ביחד עם מטה, להיות קונים כך חברים. וכמובן לכולנו במשפחה המורכבת והיפה והגדולה. אז המון מזל טוב, בריאות טובה, המשך חיים טובים, ורק תמיד בשורות טובות. וואי, אני לא מבינה, כמה תמונות יש פה, וכמה מקומות הוא היה, איפה הוא פה, איפה הוא פה. תמר, בואי רגע. תמר, שבי רגע. טוב, יש פה מלא תמונות של סבא, ואני לא מבינה איפה הוא היה בכל מקום, אני חושבת שתעשי לי סדר. איפה הוא היה כאן? לא. אוקיי, וכאן? ופה? ארצות הברית. וואי, בכמה מקומות הוא טייל? איך הוא הספיק כל כך הרבה? בן כמה הוא? בן 80 היה? מה? מזל טוב ליום הולדת 80. אז לסבא שלנו. אז קודם כל אנחנו רוצות להגיד לך המון מזל טוב בגיל 80. וואי. ואנחנו רוצות לאחל לך בתור התחלה שתמיד תהיה שמח ומאושר בכל מה שיש לך. שבכל יום תקום ותהיה במלא רצון לעשייה, ושיהיה לך עוד חוויות בראש שתרצה לחוות. אבל זה יותר העיקרון מאחורי זה של מה זה ליהנות מהחיים האלה ולנצל כל רגע, וזאת השראה בשבילנו ככה להיות עם שמחת חיים ולטרוף את העולם. וגם אנחנו לוקחות ממך המון השראה על כל העשייה שאתה עושה, אם זה לארגן אירועים ולהפיק דברים בשביל אנשים ולהשפיע עליהם כל כך הרבה, וזה דבר שהוא לא מובן מאליו. הלוואי והיינו פנסיונריות של חברת חשמל, לא? לגמרי. וזה באמת מקור להשראה בשבילנו, על להתעקש על מה שחשוב לך ולהיות חרוץ עבור הדברים שחשובים, ולהיות מקור השראה בשביל המון אנשים ובייחוד בשביל המשפחה שלך. ואנחנו שמחות שזכינו להיות חלק מהמשפחה היפה הזו. זהו, מאחלות לכולנו עוד הרבה רגעי אושר כאלה של ביחד כמשפחה. אוהבות המון והמון מזל טוב. סבא דוב, רציתי לאחל לך המון מזל טוב, שתמשיך לטרוף את העולם ולחוות חוויות, ונמשיך ככה להתעניין ולשאול כל הזמן שאלות על איך לי בצבא. אוהב אותך מאוד, מתגעגע, ונתראה. לנשום אותה עמוק, לדעת שתמיד אני אהיה שם בשבילה. אבא שלי היקר, סבא דוב האלוף שלנו, אוהבים אותך על מי שאתה, על מה שאתה, בשבילנו, בשביל הילדים, בשביל הנכדים, בשביל הקלות, בשביל כולם, אין עליך. לא יכולנו לבקש אבא וסבא יותר טוב. סבא דוב שלנו, אנחנו אוהבים אותך, מזל שאתה שלנו. הזדמנות טובה לאחל לך מזל טוב, ולהגיד תודה שקיבלת אותי למשפחה כמו בית. אנחנו אוהבים אותך מאוד, ותמשיך תמיד לבוא ולבקר וליהנות מהחיים ולשמוח. אוהבים אותך חמוד! אבא שלי היקר, סבא דוב האהוב, שלם לך, הסדרה שאתה כל כך אוהב, כל פעם כשאתה מגיע אלינו, זה המקום הראשון שאתה בא, אתה מסתכל, לפני שאתה בא ואתה מסתכל על הנכדים, אתה בא ואתה בודק את העצים שלי, אז הלוואי שאתה תמשיך לגדול ולפרוח ולצמוח, כמו שהעצים שלי, ושנהנה עוד המון שנים ביחד. אני אמשיך לדאוג שהעצים יפרחו, וכל פעם שאתה תבוא שייתן לך עוד כוח ועוד כוח, שיהיה לנו המון שנים שאנחנו נאכל מכל הפירות שיש פה, ואנחנו נזכה גם מהפירות שלך, כל התמיכה והאהבה שאתה מריף עלינו.
אז מאחל לך עוד המון המון שנים מתוקות ומאושרות ביחד עם מתי היקרה, שתהיו מאושרים, שתהנו, שתבלו, שרק תשמחו, שרק בריאות, שמחה וכל הטוב שבעולם. הכל פורח, הכל מחכה שתבואו, נבוא, נעשה שייקים, נעשה דברים כמו שאתה זה. אמנם הספקת רק פעם אחת לבלות איתנו בבריכה, עד שהבריכה קצת החזירה את נשמתה לבורא, אבל בלי נדר, שנה הבאה נקנה חדש. הנה המנגו ממשיך לפרוח, אבוקדו שאנחנו עוד מחכים. אז שוב, אבא יקר שלי, שיהיה המון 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 מזל טוב. הגעת רק לחצי, יש עכשיו עוד 80 שנה קדימה, ותמשיך לבוא אלינו, לחזק את הנכדים, אנחנו נחזק אותך, אוהבים. דוב היקר, המון המון מזל טוב ליום ההולדת שלך. אני מצטלמת כאן בצהרון שלי, הבייבי שלי. צהרון שאני כל כך אוהבת, אנחנו מדברים עליו המון, אתה מתעניין, תמיד שואל מה נשמע, מה קורה, איך הולך, מה עם ההצלחות, מה עם ההתרגשויות שיש. ותמיד כיף לחלוק את זה איתך. אני מאחלת לך המון המון מזל טוב, תהיה בריא, מאושר, תטייל, תבלה, תבוא לבקר אותנו הרבה. אנחנו מאוד שמחים שאתה מגיע אלינו. וזהו, המון ברכות. מזל טוב סבוש להולדת 80, תודה רבה על מי שאתה, על מה שאתה, על כל האהבה, על כל העזרה שאתה נותן לנו לאורך כל השנים. אוהבת אותך. סבוש, מזל טוב להולדת 80, אני מאחלת לך את כל הדברים הכי טובים שיש. אושר, בריאות, שמחה ומלא מלא רגעים טובים איתנו. אתה הסבא הכי טוב שאני יכולה לבקש, אוהבת מלא מלא מלא. סבא אהוב, מאחל לך המון בריאות, שמחה בלב ושנים רבות מלאות באהבה ובחיוכים. תודה על כל החום, הסיפורים והחיבוקים שאתה נותן לנו תמיד. אוהב ממני, נדב. יום הולדת 80 שמח לסבא. אוהבים אותך המון. תודה שאתה בא לבקר אותנו ותודה על המתנות שלך. ואנחנו אוהבים מאוד שאתה בא לבקר אותנו. אנחנו אוהבים אותך המון ומזל טוב. אוהבים כל משפחת קליימן. ביי. מזל טוב סבא, אני אוהבת אותך, בריאות, אושר, שמחה, אהבה, שתמיד תצליח בכל מה שאתה עושה, אני אוהבת אותך, ואיזה כיף שיש לי אותך, ואיזה מזל שיש לי אותך, שאתה פה איתי, אוהבת אותך המון, שאתה תצליח בהכל, אני אוהבת אותך, ותודה רבה על כל המתנות שהבאת לי בכל השנים האלה שהיית, ועוד. אני אוהבת אותך ממש, ושתצליח בכל מה שאתה עושה, אוהבת אותך, ביי רוש. Yes, it was my